התפילה הגדולה בקבר מרדכי ואסתר באיראן, ביום המסוגל לישועות, יום תענית אסתר, קיימו עוד היום את המצווה החשובה, זכר למחצית השקל, המצווה היחידה עליה נאמר לכפר על נפשותיכם. המעות יועברו למחלקת אמא להצלת 300 תינוקות רגע לפני הפלה. וגם ששליח הידברות יעתיר עבורכם בתפילה ביום תענית אסתר על קברם של מרדכי ואסתר באיראן. השנה נותנים זכר למחצית השקל להידברות ומצילים חיים. מצילים את דור העתיד של עם ישראל.